טוב. האיתורן מגיע עכשיו גם לאופנועים. חברת הזקות מתחייבת לשמור על האופנוע שלכם ולפצות אתכם בעד 150,000 שקלים אם הוא יגנב. עם הפרטים כתבנו לענייני תחבורה עופר חלפון. תקשיב לסייעה, תגיד לי שלג'קי נתקו את המצבר ויש גם אזעקה, חשד לפריצה. בימים שביטוח החובה לאופנועים בשמיים וביטוח המקיף נוגס בכיס של חובבי הרכב הדו-גלגלי, מציעה חברה שמתמחה באזעקות לאופנועים פתרון שיכול למנוע גניבה. יש מערכת אזעקה שמחוברת למכשיר איתור. הבנות פה מרימות טלפון בזמן אמת ללקוח, מיידות אותו. אדוני, עכשיו מתעסקים לך בכלי. מה אתם עושים? מה אתם עושים? תעשו את האופנוע! ברגע שמאותר ניסיון לגניבה, המוקד מתקשר ללקוח. אם אינו נמצא בסביבה, נשלחים מיד ציירים לנטרל את הגנבים. חס וחלילה, אם היה נגנב לי, אני הייתי צריך להשתתף בהשתתפות של 10-15%. בהשתתפות העצמית זה יוצא באלפים, משהו כמו 7-8 אלף. עכשיו מנסה החברה למשוך עוד לקוחות ומבטיחה לפצות את המנויים שהאופנוע שלהם נגנב ולא הצליחו להחזיר אותו בכוחות עצמם, פיצוי מלא. והיה ולא הצלחנו, אני מחזיר את ערך הכלי בכסף ביום הגניבה. הטכנולוגיה שמותקנת באזעקה יכולה גם להציל חיים. אופנוע שמהירות הנסיעה שלו יורדת בפתאומיות עקב תאונה לדוגמה, מזוהה מיד במוקד. אם הרוכב לא עונה לצלצול המוקד, נשלח אמבולנס לאזור האירוע.